בוקר טוב לימור מזרחי. בוקר אור, ערן איתן, מה שלומך? בסדר גמור, חג פסח מתקרב לנו. כן, נושף באופנו מה שנקרא, חג החירות וחג המצות. וחג המצות, ואם אנחנו מדברים קצת על היסטוריה וקצת ליציאת מצרים, האם ידעת שיש תחום שנקרא אנתרופולוגיית הספורט? האמת שכן, נתקלתי פעם ולא פעם ולא פעמיים, ככה במספר חוקרים, אבל עד כמה שידוע לי, אנחנו את אחד הבולטים והמובילים בתחום נארח פה אצלנו בתוכנית היום. נכון מאוד, אז בתוכנית היום אנחנו נארח את דוקטור אסף לב, אנתרופולוג ספורט, למעשה ראש תחום מחקר בחוג לספורטרפיה בקריאה האקדמית אונו, שקצת יסבר לנו את האוזן, מה זה בכלל אנתרופולוגיית הספורט, מה המשמעות שלה, האם היא בכלל משפיעה על תרבות ספורט, מה ההיבטים החברתיים שיש בתוך אנתרופולוגיית הספורט שבאים לידי ביטוי. אבל כמו שאת יודעת, אנחנו בתוכנית התבוננות ספורטיבית, אנחנו תמיד מתחילים עם אקטואליה. מה היה לנו השבוע? כן, אני לא יודעת אם היה, אני אגיד מה יהיה לנו השבוע. מה יהיה לנו השבוע? נפתח בזה שאנחנו נזמין את, באמת את כל אוהדי הספורט, לעודד את נבחרת ישראל בכדורגל, שתתמודד נגד דנמרק, ממש מחר בשעה 7 בקמפיין מוקדמות מונדיאל 2022, ובאמת נאחל להם בהצלחה ונקווה שהפעם ככה יהיו תוצאות קצת יותר מעודדות. אין לנו ברירה, אנחנו צריכים להישאר עם תקווה, ודיברנו על זה לא מעט, שזה ערך של התוכנית הזו, שבעצם תקווה, שותפות, כל הערכים האלה, אנחנו חייבים לקדם אותם ולשים אותם עם זרקור, כי אחרת מצבנו לא טוב. היה לנו בחירות אתמול, היו לנו בחירות אתמול, אנחנו, איך אומרים, עוד נבין לעומק מה המשמעויות שלהם, נבין לעומק מה זה אומר על עולם הספורט, על החברה שלנו בכלל, אבל את זה נשאיר לתוכנית אחרי שהתגלו תוצאות האמת. אני חושבת שהבסיס להיותנו ספורטאים זה אמונה, אמונה ותקווה, זה משהו שהוא בילדין באופן מאוד מאוד טבעי ומובנה, ולא משנה כמה נפסיד, נקשה, לא נצליח, תמיד יש לנו את האמונה הזאת שאנחנו יכולים לעשות יותר טוב, ומשם באה הרוח של נבחרת ישראל בכדורגל, ואמונה שאנחנו יכולים לצאת לחברה קצת יותר שפויה בעידן הקרוב, בהחלט. אז שאת דברת איתה על אמונה עם המאזינים שלנו, אז בואי נדבר על אותו ספורטאי דיק הויט ובנו ריק. כן. למעשה... סיפור מאוד מאוד מעניין, ואפילו גם מרגש, של אבא ובן, שהבן נולד ככה עם לא מספיק חמצן, והפך להיות משותק, ואף אחד לא נתן לו שום סיכוי לחיות, וביקשו מהאבא להשאיר אותו בבית גידול, והוא התעקש, הוא ואשתו התעקשו לגדל אותו בבית, ולאט לאט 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 הצליחו להכניס אותו למוסדות חינוכיים, לימודים, אקדמיים, ועד שבאחד הימים, בעצם כשהוא היה בן 15, ילד בבית הספר של ריק עבר תאונת דרכים ונותר משותק, ואז הקימו ככה ארגון לגיוס כספים ולעזור למשפחה, וריק בחר להירתם למשימה כי הוא רצה באמת להראות שלילד הזה יש חיים, ומאותו רגע אבא שלו והוא היו משתתפים בעשרות, אלפי יותר נכון, אירועי ספורט, מתחרויות של מרתון, לאיירון מן, לריצות קצרות, הבן מוגבל בכיסא גלגלים, והאבא דוחף אותו לעבר החיים, מה שנקרא מרוץ של החיים, והאמונה והתקווה, שדיברנו עליה בתחילת השידור, ואבא נפטר ממש שבוע שעבר בגיל 80, אבל הושיר את ריק עם המון המון תקווה לחיים. לא שומעים אותך? איזה סיפור אמרתי, זה... תשמעי, הסיפור הזה קודם כל הוא מעורר השראה, ואנחנו כמי שעוסקים הרבה בשיח על ספורט, אנחנו תמיד צריכים את ההשראה, תמיד צריך לראות את אותם סיפורים שיכולים לתת לנו גם גאווה. ולקדם את אותם ערכים שאנחנו רוצים לקדם ביום יום,
והסיפור של ריק הוא בהחלט אחד מהם. כן, הוא הטבע אותם על הערכים של כוח רצון ונחישות, באמת, בדרך שהם פעלו, על אף שהם לא ניצחו שום מרוץ שהם לקחו בו חלק. זה בכלל היה שולי לגמרי, וזאת לא הייתה המטרה, עצם העובדה שהם השתתפו בדרך, וזה המסר שהם העבירו ומשאירים אחריהם. בואי נדבר על לברון ג'יימס, בואי נדבר על הנעליים של לברון ג'יימס. לברון ג'יימס זה לא רק על נעליים, לברון ג'יימס הפך להיות מותג בינלאומי בהרבה מאוד מישורים של החיים. הוא באמת סמל ומופת לספורטאי על, שעוד באותו ספורטאי פעיל, זולג להרבה מאוד כיוונים אחרים, שלפתח את עצמו, ולא רק עצם היותו להיות הספורטאי הגדול, או אחד מהגדולים בהיסטוריה, ובאמת הבשורה האחרונה שהוא מביא איתו, אחרי שהוא באמת גם נכנס לעולם של ליהוק סרטים, וגם של פרסומות, וספונסר שיפ, וכל העולם המלא של עסקים בכלל, הוא רכש לאחרונה ממש את בעלות על קבוצה של בוסטון רד סוקס, שיש בה משמעות מאוד מאוד מיוחדת, מעבר לצד העסקי, שהוא וקרטר הם שני השחורים הראשונים, שהופכים להיות חלק מבעלות על קבוצה שהיא מותג אמריקאי קלאסי, שבמשך הרבה מאוד זמן לשחורים לא הייתה כניסה אליו. כן, אני חושב שוב, את אמרת לברון הוא מודל או מודל, אני שוב, יש פה קצת צייגים, זאת אומרת, אני לא בטוח שאני משווה אותו בהיבטים שהוא היה לשחקנים כמו קובי או מייקל, כאילו העניין של המסחור והעניין של חלק מהערכים שבאים איתו, אני לא כל כך מתחבר אליהם, אבל אי אפשר לקחת ממנו את העוצמות ואת היכולת להיות באמת אחד השחקנים אולי עם הכי הרבה השפעה על ה-NBA, אנחנו מבינים שהיום גם כשהוא נפטע ממש לפני כמה ימים, ה-NBA תופס את עצמו ואומר, רגע, מה המשמעות של המותג שלנו כ-NBA, ברגע שכוכב בסדר הגודל הזה, פתאום יכול לא להשתתף במשחקים בתקופה הקרובה, איך זה משפיע בכלל על היכולת של ה-NBA בכלל למתג את עצמם בלי כוכב כמו לברון ג'יימס. הסיפור הוא לא, המודל החיקוי זה לא בעצם מאותו שחקן, אלא בעובדה שהוא ספורטאי מקצוען ופעיל, באותו זמן, באותו נתיב חיים, הוא מפתח את עצמו לעוד הרבה היבטים. אפשר לחלוק על הדרך שהוא עושה ומביע את עמדתו הפוליטית ויוצא חוצץ נגד נשיא ארצות הברית לשעבר דונלד טראמפ. אפשר לחלוק על זה, אבל אי אפשר לחלוק על זה שהוא בין הספורטאים הבודדים, אם לא הבודד, בזירה שלו, שבאמת יודע לשלב עסקים והתפתחות אישית לצד היכולות המקצועיות וההישגיות שלו. אם דיברנו על קצת על היבטים חברתיים, קצת על כדורסל, הנה מצטרף אלינו לתוך השיח דוקטור אסף לב, מה שלומך? אהלן, אהלן חברים, מה העניינים ערן, אהלן לימורי, איזה כיף, תודה רבה שהזמנתם אותי. הזכות היא שלנו, למי שלא יודע, אתה אנתרופולוג ספורט, ראש התחום של המחקר בחוג לספורט תרפיה בקריה האקדמית אונו, ומרצה בלא מעט מוסדות אקדמיים בארץ, ונתון חשוב לימור. הכי חשוב. הוא היה כדרסלן מקצועני לשעבר בליגת העל, בנבחרות ישראל. אז יש פה על מה לדבר בשיח. אני קודם כל, בוא, אתה יודע, כשיש פה את לימור, ואתה מדבר אליי, אתה משייך אותי לעולם הכדורסל, בנשימה אחת עם לימור, עזוב, אתה מחמיא לי פה ברמות קשות, בוא. אבל קודם כל תודה על הפרגון. אנחנו לא עוסקים בהשוואות, אנחנו עוסקים בחקירת האמת, מה שנקרא, ותובנות החיים דרך הספורט, והאמת שהייתי רוצה ככה, לפני שאנחנו נכנסים לעומק, בכלל שתסביר לצופים שלנו, למאזינים שלנו, מה זה אומר המילה המפחידה הזאת, אנתרופולוג ספורט? טוב, אז קודם כל אני שמח שהבהרתם לי לפחות מה אתם רוצים ממני, כי התקשרתם אליי, אמרתם שאתם רוצים לדבר איתי, ואני לא יודע מה אתם רוצים ממני, אבל אני אמרתי שאני כמובן, אני לא יכול לסרב להירה.
וגם ששמעתי שגם את נמתם ביחד, אז בכלל לא משנה מה, מה איזה תוכניות יש לי, ככה או ככה, הייתי מסכים על הדרך. אז, אבל טוב שאתם בחידים. לא, עבדנו, עבדנו על הקשר הזה במשך כמעט עשור, אז אנחנו עכשיו מממשים את החזון שלו. מעולה, מעולה. אז, אז בואו קצת נדבר קצת ברצינות, מה זה אנתרופולוגיה? אז באופן מאוד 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 כללי, אוקיי? ככה מה שנקרא בקליפת אגוז, אז אנתרופולוגיה חוקרת, היא מנסה להבין כיצד משמעויות נוצרות, כיצד הן משתנות, כיצד הן מקובעות או מתקבעות. אנתרופולוגיה היא מדע של הפרטים הקטנים. זאת אומרת, אנחנו מאמינים שאנתרופולוגיה מאמינה שעל מנת לשרוד ביקום, לשרוד בעולם, אנחנו חייבים לתת לדברים משמעות. ואנתרופולוגים הם... הם מנסים כל הזמן לחקור בין השאר את המובן מאליו. הרבה דברים שאנחנו תופסים אותם כדי מובנים, כדי, תמיד אני אומר טבעיים, תמיד הסטודנטים שלי צוחקים אליי שאני, קשה לי לומר את המילה טבעי, כי מבחינתי כל דבר הוא, יש לו, הוא מוטען מבחינה חברתית, תרבותית, ואנחנו כאנתרופולוגים מנסים להבין את המשמעויות מאחורי ה... מאחורי הדברים, וכשאני מדבר על דברים, אני מדבר על... אז אסף, אחרי שהבנו ככה במקרו, מה זה אומר אנתרופולוגיה בכלל, ובטח אנתרופולוגיה של סמוט, אולי אתה יכול ככה לתת לנו איזושהי דוגמה של משהו שאתה חקרת, או שגילית, או שמצאת, שקשור לספורט? אז אתם יודעים מה, אני כן אתן לכם, קודם כל רק ככה להשלים את התמונה, זה באמת אנתרופולוגים, מנסים להבין איך, כפי שאמרתי, דברים משמעויות נוצרות, דרך קשת רחבה של תופעות, זה יכול להיות דרך אוכל, כלכלה, ספורט כמובן, ואני כאנתרופולוג ספורט, אני מסתכל על התנהגויות, תראו, כשאני אומר ספורט זה קשה לי, כי אני מדבר יותר על פעילות גופנית, המילה ספורט היא קצת כאילו לצמצם קצת ולומר שהכל הוא ספורטיבי, אני יותר אוהב את המושג פעילות גופנית. אבל לשאלתכם, אני אתן לכם אולי דוגמה, אני לא אכנס כרגע לשלל או לתחומי המחקר שלי, זאת אומרת למחקרים הממש, רשימת המחקרים האחרונים, הממש האחרונים, אבל כן אני אדבר על אולי מחקר האחרון שבו עסקתי ואני במידה רבה עדיין עוסק, דבר מאוד קטן שאנחנו תופסים אותו כמובן מאליו. הצעקה במסגרת פעילות גופנית. זאת אומרת, הצעקה לדוגמה, בחדרי הכושר אנחנו שומעים המון פעמים, אנשים שצועקים בזמן מאמץ גופני. אתם מכירים את התופעה המאוד לעתים מטרידה, של אנשים בדרך כלל גברים, שצועקים בזמן הרמת משקולות. עכשיו, לכאורה תופעה, בעיניי תופעה חברתית מרתקת. אני כאנתרופולוג, מאוד עניין אותי להבין מה עומד מאחורי הצעקה. עכשיו, כאנתרופולוג אני לעולם לא מסתכל על דברים כאיזה שהם, מה שנקרא תופעות ביולוגיות גרידה, שאין להם שום קשר חברתי-תרבותי. במחקר שלי ניסיתי להבין, בשיתוף עם קולגה שלי, פרופסור אסתר הרצוג, אבל במחקר ניסינו להבין מה עומד מאחורי הצעקה, לכאורה מאוד פשוטה ומאוד טבעית. בוא תספר לנו מה עומד מאחורי הצעקה. אז אחרי באמת מספר שנים של מחקר די מעמיק בתחום, יכולנו לראות לדוגמה, שהצעקה כל כך נאיבית, כל כך שבאמת נתפסת כביולוגית וטבעית, יש בה המון פוליטיקה מאחוריה. זאת אומרת, קודם כל הצעקה בניגוד ל... נשימה כבדה, הצעקה יש לה פונקציות חברות, יש לה פונקציות רחבות ומאוד מאוד מעניינות. לדוגמה, קודם כל אנחנו יכולים לראות שהצעקה היא תולדה של למידה, זאת אומרת אנשים לא צועקים באופן טבעי, אנשים לומדים לצעוק על ידי, לדוגמה, חברים בחדרי הכושר, מדריכים ועוד כהנה וכהנה. ראינו שהצעקה יש לה איזשהו, יש לה היבט מגדרי מאוד חזק, זאת אומרת, רוב הנשים בחדר הכושר לא תצעקנה. אני לא אומר שזה לא קיים, אבל כמעט בחדרי כושר שאותם חקרנו, נשים לא צועקות. זאת אומרת, אם הצעקה היא כל כך טבעית לכאורה, נשים מתאמצות, למה הן לא צועקות? זאת אומרת, הצעקה יש בה מימד מאוד חזק של כוח, מימד של סולידריות חברתית, מימד של... הגמוניה מאוד, יש לה מימד גברי מאוד חזק,
ויכולנו לראות לדוגמה איך גברים, הצעקה היא גם, היא תלויה בסיטואציה החברתית, לדוגמה הספורטאים שצועקים במקום X, הם לא יצעקו במקום Y, לדוגמה אם אתה עובר לחדר הכושר, או אם אתה מתאמן יומיים שלושה בברלין, בחדר הכושר שלא מכירים אותך, שם אתה לא תצעק, זאת אומרת אם אתה לא צועק, אתה תרים את אותו משקל, זאת אומרת, יש פה היבט חברתי מאוד מאוד משמעותי, ואני רוצה לקחת אותך דווקא, כי זה מעניין הנקודה הזאת, אני כן רוצה לקחת אותך לעוד כמה תופעות, ככה לסבר את האוזן של המאזינים שלנו, ש-blow your mind, זאת אומרת, אתה חקרת למשל תופעה של צעקה, איזה עוד תופעות למשל, אתה יכול לתת לנו כדוגמה, קצת ברמה רוחבית, פחות לעומק, של תופעות שלמשל אנתרופולוג ספורט, או אתה כמובן באופן אישי, חוקר, וככה ממש blow your mind. אוקיי, אני חושב שבשנים האחרונות אני מאוד מתרכז בנושא הכאב. כאב הוא נושא שמרתק אותי, הדוקטורט שלי, שאותו כתבתי באוניברסיטת חיפה, עסק בין השאר בכאב, בקרב רצים למרחקים ארוכים. עכשיו, אותי עניין להבין, אוקיי, יש כאב, והכאב הוא נובע ממקומות לעתים פיזיולוגיים, כתוצאה מפציעה, כתוצאה מ... הכל בסדר, אבל השאלה איך אנשים חווים כאב? מה אפשר ללמוד על כאב מבחינה סוציולוגית-אנתרופולוגית? איזה השפעות יש לכאב? עד כמה החברה משפיעה על הכאב? אז לדוגמה, יכולנו לראות, בטח בעולמות הספורט, איך הכאב הוא ממונף על מנת להשיג או להרוויח הכרה חברתית. לדוגמה. זאת אומרת, בואו ניקח דוגמה, אני חקרתי כפי שהזכרתי, רצים למרחקים ארוכים, מרתוניסטים בישראל. אז שמתי לב במחקר שלי המון פעמים שרצים למרחקים ארוכים משתמשים בכאב על מנת להגדיל את ההון החברתי שלהם. זאת אומרת, אני לא אומר שהכאב לא קיים, אבל הם מנפחים את הכאב, הם מאדירים את הכאב. באחד המחקרים האחרונים שלי ב-2019, טבעתי את המושג instrumental pain, זאת אומרת, כאב אינסטרומנטלי, הכאב הוא כלי, אני משתמש בו על מנת להגדיל, או על מנת, הייתי אומר אפילו, אני משתמש בכאב כדי לכונן וליצור זהות חברתית של רץ למרחקים ארוכים, ואני אתן דוגמה אולי מהעולמות של... של לימור ושלי, מהכדורסל, דוגמה טובה. לימור, אם אני לא טועה, מבוגרת בשלוש שנים, אם אני לא טועה, אנחנו פחות או יותר אותו דור, ובדור שלנו, כשספורטאים, כדורסלנים, נפצעו, אז אנחנו היינו מקבלים מהפיזיותרפיסטית או הפיזיותרפיסט של הקבוצה, היינו מקבלים תחבושות אלסטיות, והתחבושות אלסטיות היו בצבע האור, בצבע קרם, בצבע אור. למה בצבע אור? כי זה צבע שהיה מסווה את הפציעה. זאת אומרת, אנחנו לא, זה צבע שאתה אמור לא להבליט את הפציעה, לא להראות איפה כואב לך. זה לא, היום שימו לב מה קורה. היום בשחור, הכל זוהר, הכל בשחור. יוצאים בדיוק למרחבים האורבניים, אפילו כשקר בחוץ, הם יוצאים להם מדבקות איזוקנטיות בצבע צהוב, כתום, ורוד, רק תשאל אותם, תגיד, מה קרה לך פה? והנה הרמת לו, הרמת לה להנחתה, לספר על הכאב, להבליט את הכאב. זאת אומרת, כדי לבנות, כדי לכונן זהות של רץ למרחקים ארוכים, אני חייב לעשות את זה באמצעות נרטיב מאוד מאוד הירואי של כאב. ולכן הכאב יש לו פונקציה מאוד חזקה, של יש לו היבט של הכרה חברתית. אז אני רוצה, מעולה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו מדברים לא מעט על נושא של תרבות ספורט, ועל איך מקדמים תרבות ספורט, ואנתרופולוגיה חוקרת גם תרבויות, אני מניח, כחלק מהאבולוציה שלה. עכשיו, האם החקר או התפתחות התחום של אנתרופולוגיית הספורט יכולה לסייע, למשל, לחברה כמו החברה הישראלית, לפתח את תרבות הספורט שלה? אני חושב שכן, תראה, אין הרבה בארץ חוקרי ספורט, אני מדבר על חוקרי חברה, זאת אומרת, יש, כן, אני יכול, יש מספר אנתרופולוגים בולטים, סוציולוגים בולטים, פרופסור יאיר גלילי, דוקטור אודי קרמי, יש ועוד לא מעט באמת חוקרי חברה, סוציולוגים והיסטוריונים וחוקרי חברה שעוסקים בספורט, עדיין הקהילה הזאת יחסית קטנה, יחד עם זאת, אני חושב שהתרומה באמת
למציאות היומיומית, מציאות הספורט, היא יכולה להיות מאוד מאוד גדולה. ואני לדוגמה, אנחנו, המחקרים שלי עוסקים באי שוויון מגדרי, בין השאר. אז אני חושב ברגע שאנחנו מבליטים סוגיות חברתיות, לדוגמה שעוסקות באי שוויון חברתי, שעוסקות באתניות, שעוסקות בגבריות, שעוסקות במיניות, אז הדברים האלה אני חושב שכן עשויים קצת לשנות אולי את את התפיסה אולי בעולמות הספורט. אני תמיד מעודד גם המון חוקרים קצת לרדת ממגדל השן באופן מאוד כללי, וגם לכתוב, גם להנגיש את הרעיונות הנהדרים שלהם גם עיתונות יותר פופולרית. אז כשחוקרים באמת עושים את זה בעולמות הספורט, אני חושב שכן, שוב, צריך קצת להיות צנוע, אני חושב שהשינויים הם לא כאלה משמעותיים, אבל הם לאט לאט מחלחלים בצורה די מבטיחה, עדיין לא כאלה משמעותיים, אבל כן, אני חושב שיש מקום לחוקרי ספורט, והשינויים הם, הערך המוסף שלהם מאוד גבוה, והם בעלי פוטנציאל לשינוי רב, כן, בהחלט, בתרבות הספורט, בטח בישראל, שזו חברה מאוד שסועה, מאוד מפולגת, מאוד קוטבית, אז שם האנתרופולוגים והסוציולוגים, יכולה להיות להם תרומה די רחבה. דוקטור אסף לב, מה זה כיף גדול לשמוע ככה. מה, זה נגמר? אנחנו, התוכנית שלנו היא מוגבלת בזמן לצערנו, ולעונג, אנחנו נשמור את הזכות להזמין אותך שוב. אני אשמח, אני אשמח מאוד. ושוב, אנחנו גם נשמח לשמוע ככה, אתה העלית פה כמה נושאים, הצעקה או תופעות אחרות שאתה חוקר ובעיניי הן רתקות, גם בפעם, איך אומרים, במחקר הבא שלך אנחנו נשמח לשוחח עליו ספציפית, כי גם אני, נוכל להיכנס לעומק. תודה, רק ממש, ממש לסיום אני רק רוצה לומר, שבפעם הבאה שאתם מקשיבים לצעקה, אתם מקשיבים לצעקות בזמן מאמץ, כן? בואו לא נמסגר צעקה, בואו לא נקשר צעקה בקרב נשים שצועקות, כדבר מיני, זה צעקות בקרב הדברים, כאיזשהו הישג, או משהו הרבה יותר פרטי. מעולה. אני אומר את זה. אני לוקח את זה קודם כל, זה מעניין. כן, לימור? ואני באופן מודע, באימון הבא בחדר כושר שלי, ייתן את הצעקה הזאת כשאתה מדבר עליה. יאן, אני בעד כמה שאפשר להרער על הקיים, ולשנות סדרי עולם בטח הקיים שאני מכיר הוא אלה שמגזימים בהרמות, אבל בסדר. אבל יש תמיד, יש פה איזשהו קונטקסט, יש פה סאבטקסט מאחורי הצעקה, וזה התפקיד, אני אומר עוד פעם, שלנו, שלי כחוקרים, לנסות להבין את המשמעויות החברתיות האלה. לקחתי את זה. כן, בשמחה רבה, שוב, תודה רבה שהזמנתם אותי, ורק בריאות, חג שמח. רק בריאות וחג שמח. כן? תודה רבה, דוקטור אסף לב. תודה רבה, חבר'ה, תודה. להתראות. ביי. אז כן, לימור, אנחנו ככה מפה, אנחנו עוברים ממש ממש במעבר חד לפינת זה לא היה חד מדי, אבל במעבר לפינת ספורט אנשים, ומה יש לנו בפינת ספורט אנשים, 120 שניות לימור שלך. וואו, ואני לא צועקת. לינוי אשרם יוצאת ממש היום לגבי העולם בבולגריה, יחד עם עדי קאץ, בת ה-16, מתעמלת צעירה, מי שלא יודע, לינוי אשרם, מתעמלות אומנותית, אלופת עולם, עתירת הישגים. ניקול זליקמן, שהיא באמת יחד עם לינוי צועדת יד ביד, תישאר בארץ עקב פציעה ברגל, ולכן יש פה הזדמנות אדירה לעדי קאץ הצעירה, לבוא ולמלא את מקומה. מעדכנת שנבחרת אנשים בכדוריד, הפסידה לאוקראינה ולא הפילה לאליפות אירופה. ישראל, נבחרת ישראל סיימה במקום השלישי, וכבר תארך בעתיד לטורניר ביפארו על רשות הבית שמבטח את הכרטיס לשלב השני במוקדמות אליפות אירופה 2022. ב-2022 מחכה לנו הרבה מאוד אירועים מעניינים. וליצור רמלה בכאב גדול, הפסידה והודחה משמינית הגמר יורוקאפ, היו ציפיות מאוד מאוד גדולות למועדון הזה, הפסידו את הגביע,
ומיד אחרי זה הפסידו את ה... הותחו. לא, כנראה לא במקרה, זה דברים שבדרך כלל קורים כאיזשהו כדור שלג, שאנחנו מכירים אותו, באמת קצת מצער, בטח ברמה האירופאית, ברמה הישראלית, אני מניח שיש קבוצות שישמחו שהם הפסידו את הגביע, אבל פה ברמה כישראלים היינו רוצים שהם יתקדמו בשלבים הבאים ביורופ קאפ. כן, אני חושבת שהבעיה הגדולה עם רמלה זה היה שתי בעיות. אחד זה הפן המנטלי, שבאו באמת מיד סמוך להפסד בלתי צפוי בגמר הגביע, והדבר השני שהם נבנו כשתי קבוצות, שמאוד מאוד קשה לתמרן בין שתי קבוצות שונות, וזו התוצאה. אולי נבקש מדוקטור אסף לב שיחקור את התופעה של לשחק בקבוצה שהיא במפעל אירופאי, והמשמעות החברתית של לשחק בקבוצה שהיא במפעל ישראלי. נקודה למחשבה. יש הרבה נקודות למחשבה לדוקטור אסף לב, אבל אנחנו לא נעלה אותם פה. אז אני רוצה באמת, בנימה אופטימית זאת, לאחל לך ולמאזינים שלנו חג שמח, קשר למי ששומר, באמת למצוא את החופש של כל אחד מאיתנו, הפנימי בעיקר ולא החיצוני, ולצאת לככה התחדשות. אנחנו נכנסים לתקופה של האביב, רעננות, ובכיף גדול, ואנחנו ניפגש אי שם אחרי החג. תודה רבה לימור מזרחי, כיף גדול, חג שמח, חג חופש, חג אביב, להתראות לכל המאזינים. ביי ביי.